בוקר טוב. אנחנו אוחזים בדיבור המתחיל מים רבים, טוב שניות זין. אנחנו באמצע, בסיום עוד וב. ואנחנו עכשיו מדברים על כך שהתענוג העליון הוא נופל, יש נפילה בו, שהסברנו את זה ללומה זה. ומזה יש כל התענוגות עולם הזה, יש בזה מדרגות, ודיברנו על כך שבעולם הזה הכל, לא דיברנו מלכתחילה, שבעולמות עליוני, דיברנו על זה שיש הבדל, אחד מההבדלים בין גן עדן לעולם הבא, שבגן עדן יש לכל אחד זה באופן כמו שהוא, אין? יש גן עדנים בלי סוף, ואילו בעולם הבא, אז כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אין, זאת אומרת שזה מדרגה אחת, מדוע? מכיוון שזה מצד המעקיף, מצד הסויב, סויב כל עולמין. ואומר הרבה, ועכשיו אנחנו חזים בשורה מתחילת א', אין? מדרגו אחס, א', שורה מתחילת, שלוש אצבעות מתחת ל... מעל לסוף האותיות. וגם שכל אחד נכווה מחופתו של חברו, אז אם כן, אז אתה רואה שמצד אחד אתה אומר שזה בחינת מעקיף, כן? יש בחינת מקיף, והמקיף הוא אחד לגבי הכל, הכל שווה כלפיו, ראש ורגל שווים. והרי כתוב שבעולם הבא צדיק אחד נכווה מחופתו של חברו, והרי אם כן, חופה זה עניין של מקיף. ולא רק זה, הרבה יותר מזה. אם הם נמצאים כולם במדרגה של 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 השוואה, אז מה שייך שאני אקווה מחופתך ואתה תקווה מחופתי? הרי זה יוצא שלכל אחד יש מדרגה פרטית. אז אומר הרבה שהקבלה שלנו מצד מדרגה פרטית, אני מדרגה פרטית ואתה מדרגה פרטית, זה ודאי. אומר הרבה, וגם שכל אחד נכווה מחופתו של חברו, זה הופיע מקודם במאמר, זה כבר הופיע המאמר חזל הזה. זהו, כי גם במקיפים יש מקיפים פרוטים. מכל מקום, הכל הוא מדרגה אחת. בואו נסביר את זה לרגע, את העניין הזה. יש מקיף כלולי ויש מקיפים פרוטים. מקיף כלולי גם כזה, יש בזה כמה, יש תירו אלוהי ויש תירו את התואב. תראו, אלוהה זה מדרגת המקיף איך שהיא לפני הצמצום, כן? ויש, תראו את התואה, זה באק, כמדומני. עכשיו, באק, גופה, בעצם אק הוא הנקודה הראשונית של הכל. כל, אם ניקח את כל העולמות, אם ניקח את כל העולמות וכאילו נחזיר אותם יותר לקדמות ולקדמות ולקדמות ולקדמות, זה הנקודה הראשונית, הנקודה הראשונית של הכל. הנקודה הראשונית של הכל הזאת, זה מה שכתוב שבמחשוב וקדום הדעה, כן, יש באק, יש התכללות של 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 כל הדברים. אק הוא בעצם נקרא ראי ודי כל ראיבין. רייבת כל רייבין הוא רצון כל הרצונות, כן? אק הוא רצון כל הרצונות. מה זאת אומרת? בעצם זה הפוטנציאל של כל הפוטנציאלים. עכשיו, אק יש בו את את המדרגה, רגע נסדר את זה. עכשיו, באק גופה יש, ככה מוסבר בחסידות, יש עיגולים דאק ויש יושר דאק. כלומר, באק יש מצד אחד את כל הפרטים ופרטי הפרטים של כל ההשתלשלויות. אבל בכל מדרגה ומדרגה צריך להיות לה את הרצון הפרטי על אותה מדרגה. צריך להיות לה מדרגת רצון פרטי. כלומר, יש לנו את הדרגה של המקיף הכללי, איכשהו למעלה מהכל, ורסי זה לפני הצמצום. ואחרי זה יש באק, איכשהו הוא כולל את כל הרצונות של כל המדרגות. זאת אומרת ככה, יש לנו את הרצון, דיברנו כבר על הנקודה הזאת, דיברנו על הנקודה הזאת
באחד הפעמים מקודם. בכל שתי מדרגות יש רצון. או בוא נגיד אחרת. לא בכל שתי מדרגות, לפני כל מדרגה יש רצון. לפני כל מדרגה, לפני אילו מאצילס, לפני עולם האצילות, יש את הרצון לעולם האצילות. זה אריך. הרצון לעולם האצילות זה בעצם כאילו, בוא נעשה את העניין הזה בכללות, נמציא את ההמצאה הזאת כביכול, ויש את הרצון למדרגה הזאת, ואזי אחרי זה יש את ההיפרטות וההוצאה מתוך הכלל הזה, מתוך הכלל לקחת את הפרטים, יש אחרי זה רצון פרטי, קודם, עוד פעם, ברצון, מה שאנחנו אומרים רצון, אז זה בכלל נטייה, נטייה אל העניין. מה שאנחנו, ואני רוצה את זה, זה כבר מדרגה הרבה יותר תוכנה ברצון. אז נגיד, בוא ניקח את הדרגה של אריך. המדרגה של אריך, שהוא הרצון שלפני עולם האצילות. אז יש קודם את ההמצאה של העניין, עצם הנטייה כביכול, הפוטנציאל אל חוכמה, הפוטנציאל אל בינה, הפוטנציאל אל כל המציאות של עולם האצילות. לאחר מכן יש רצון, נו, ואני רוצה את זה, רצון יותר, איך נקרא לו, רצוני. כן, מכיוון שהרצון הראשון זה לא רצון רצוני. אנחנו קוראים לזה בחסידות רצון. זה יכול להיות, זה יכול להיות שזה לא יתגלה אף פעם בחיים. יכול להיות מציאות כזאת, נגיד שבן אדם חי ויש לו נטיות, והן לא מתגלות אצלו אף פעם בחיים. הוא יכול לחיות חיים שלמים ולא לגלות את הנטיות שלו. בדרך כלל, הרצונות שיש לו, אני רוצה את זה, אני משתוקק לעניין הזה, בדרך כלל זה גילוי של הפוטנציאל. היום אתה יכול להמציא לאנשים ולשכנע אותם שיש להם רצון למשהו, אני לא יודע במי, ומסתום את תמיד זה היה, אבל זה כבר בעיות פסיכולוגיות. אז יש קודם את הפוטנציאל לעניין, זה הנטייה, שבחסיד זה נקרא רצון. ואחרי זה יש את הרצון הרצוני הזה, כמו שאנחנו אומרים, רצון רגשי אל עניין, שזה כבר דרגה יותר נמוכה, ועל ידו מתגלה הפוטנציאל. כמו למשל, נגיד, יש ילד גאון, אין? ועם כושר לימוד נפלא. אבל מה? הוא לא רוצה ללמוד. אין? הוא לא רוצה ללמוד. אז מה הוא ילמד? אז הוא לא ילמד. אז הוא לא ילמד. אז איפה כל הרצון שלו? כן? אז ההורים שלו ישמעו רק באמת. וישמעו שיש לו פוטנציאל גדול, זה מה שהם ישמעו תמיד. אבל כשיש את הרצון, אז הלימוד וההוצאה של הפוטנציאל היא באופן שונה לחלוטין לגמרי, כן? עכשיו, אז יש רצון לעולם האצילות, יש רצון למייחין, יש רצון למידס, כן? יש רצון לזור, יש רצון למלכוס, יש רצון פרטי לכל אחד, יש את הרצון שלפני הדיבור ושלפני המייסה. זה נקרא רצונות פרטיים. הרצונות פרטיים הם כאילו מקיף, כן? זה רצונות, הם מקיף, ובאק הם כולם נלקחים גם מבאק. באק הוא כולל גם את הפרטיים, את היושר של הדברים, כן? את כל הפרוטים, והוא כולל גם את הרצון שהוא קדום לכל מדרגה ומדרגה. הדרגה הזאת, זה נקרא מקיפים פרטיים. זאת אומרת, לכל אחד, כל צדיק וצדיק שיושב, שאילו מה בו, יש את החופש שלו. מה זה? זה המקיף הפרוטי שלו. ובוודאי שמאיפה מקבלים? מקבלים מהמקיף הכללי שלגביו כולנו שווים. אבל לגבי המקיף הפרטי, אז המקיף הפרטי שלי זה לא המקיף הפרטי שלך, אז אני נכווה מהמקיף הפרטי שלך. ככה הרב מסביר את העניין הזה שלכאורה לא יהיה סתירה בין שני העניינים. עוד פעם נקרא את זה, וגם שכל אחד נכווה מחופתו של חברו, וזהו גם, זהו כי גם במקיפים יש מקיפים פרוטיים. ומכל מקום, הכל הוא מדרגה אחת. וכידוע, די ממלא כל הלמין יש תחלקות מעלה ומטה, שמחולקים במדרגתם. ובעצם מעלתן, במעלה, אז יש חוכמה, יש בינה, כל דבר הוא בפני עצמו, ויש להם חילוק במעלתן, במדרגתן, מחולקים במדרגתן, ובעצם מעלתן, כן, במהות שלו. וזהו שבגן עדן יש עליון ותחתון.
יש גן עדן עליון וגן עדן תחתון. אני כשהסברנו את המושג של גן עדן עליון וגן עדן תחתון, אם אנחנו זוכרים, אז היה קצת השתלשלות בדברים. אני זוכר את זה מכיוון שיש את הטעויות שלי. אז את הטעויות זוכרים. כן, אבל אז בהתחלה הסברתי שמה זה עליון ותחתון אומר. הגם שכתוב בספרים רק גן עליון ותחתון. אין, זה באופן פרטי. זה באופן כללי, אבל באופן פרטי יש הרבה יותר מדרגות. אז מה שאני עד הסברתי, שעצם זה, שעליון ותחתון זה יוצר כאילו את ה... יצרתי פה סקאלה. בעצם זה שאני אומר, יש עליון ותחתון, אוקיי, אז יש אחריו, ויש אחריו, ויש באמצע. אני יצרתי כבר התפצלות וסקאלה, שזה לא נקודה אחת. ככה הסברתי. אחרי זה למדנו שהוא מסביר שיש הבדל באמיתות הדברים, ואז הסברתי שזה על דרך העניין, על דרך העניין של ידיעת המהות והשגת המציאות. פה מה שאנחנו רואים, שבעצם יש מקום להסבר הראשון שאני הסברתי. מה אומר פה הרבה? אם תסתכלו. והגילוי דה עולם הבא, לא. וזהו ש... וכידוע, בממלא כל מין יש התחלקות מה לעומתן שמחולקים במדרגתן ובעצם מהטעם שזהו שבגני עדן יש עליון ותחתון. כלומר, זה שאנחנו אומרים שיש עליון ותחתון, זה מורה לך על ה... אני לא יודע, מנעד? או איך... מנעד? מילה נאה? לא השת... מנעד זה ספקטרום? יפה מאוד, בסדר. אני חושב משון נב ונד, שמנעד. כמו שלעדכן זה כמו עד כאן, אין? אז חשבתי שמנעד זה מי של נב ונד. בסדר, אבל יש פה ספקטרום, בדיוק, זה מה שהתכוונתי, ספקטרום. למה להשתמש במילים מטומטמות? אם יש מילה טובה שמששתי מבראשית. אין? יש ספקטרום, זה עצם זה שפתחתי את זה, עשיתי, יש פה כבר, יש פה כבר את ההתפצלות ויותר ופחות ופחות ויותר. יפה. מה שאין כן מבחינת סובב כל עלמין, אגם שיש מקיפים פרוטים, נכון, יש את העניין הזה שיש את המקיף הפרוטי, והמקיף הפרוטי מקבל את הכוח של להיות מקיף, אמרנו, את הפוטנציאל של כל דבר שהוא נקרא מקיפי לו, והוא עדיין בכלל לא הוא, כפי שדיברנו בפעם הקודמת, כמדומני, שהפוטנציאל לחוכמה לא חכם והפוטנציאל לאוכל לא מסביע. דיברנו על העניין הזה, נכון? כמדומני. כן. ובכל זאת, הכוח שיהיה עניין של מקיף, ההמצאה, פטנט שיש מקיף, כן? אז יש לחוכמה, יש לבינה, יש לזו, יש למלכוס, לכל אחד יש את ה... את הפוטנציאל שלו, להצילס, לבריא, יציר, כולם, יש להם פוטנציאל, כן, אבל הפטנט הזה שמשהו כולל את הכל, זה פטנט שנלקח מהמקיף. כן, אומר הרב, והגילוי דה עולם הבא, בכל מקום בעצם מהותם, הרי זה מהות אחד, כמו שכתוב במקום אחר. והגילוי דה עולם הבא, יהיה דווקא לנשמות בגופים. משום דנאות, תחילתן בסופם דווקא. בסוף מעשה, עלה במחשבה תחילה. לתכלית הכוונה ומציאות היש, שיהיה ביטול, היש לעין. הלו, בסך הכל, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא, איזה ביזנס הוא עשה? הוא מפשיטות העצמות, הוא בא והמציא לך 1,000,000,000 מדרגות, שכולם עוד במצב עין, ואחרי זה פתאום טרח, חידש לך יש, טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואז יש לך יש כזה שמכחיש בכלל, זה כבר, זה שיא ההמצאות, יש כזה שמכחיש את הקדוש ברוך הוא, כן? שאומר, אני כאן ולא היה פה כלום, ואם אני מסכים שיש כוח עליון, אני גם עשיתי כבר טובה. כן? אז, ואז, מה? והיש הזה יתבטל. אז מה? אז מה הביזנס פה? אז מה הביזנס פה? מקום זה היה בכלל הרבה יותר מוצלח, מקום זה היה ממש ביטול, ואחרי זה הוא מגיע למצב של יש, ואז היש מקופף את הראש,
ומתבונן ולוחץ ומצליח ו... אז מה הביזנס פה? מה הביזנס? אוקיי, אז יש פה כנראה איזו עלייה יותר מרוממת. כן? יש פה עלייה יותר מרוממת, אבל בסך הכל, זה ירידה הכי גדולה? על הירידה אני מסכים 100%. ודאי שירידה, ירידה. הירידה, בוא נגיד, מישהו, אתה יודע, הוא יגיע עד שערי מוות ואז הוא יחיה. דבר ראשון, עד שערי מוות זה בטוח. אחרי זה בוא נראה מה יהיה, הוא עוני דחוק, פרוסת לחם, הוא אוכל קרטונים כבר, כן? זה ודאי. עכשיו בוא נראה, לאיפה הוא יגיע. לוקח יעלומים וזהב, מגיע לפלסטיק, בסוף צובע את זה בצבע זהב. טוב, אני לא בא בטענות. הנקודה היא, אומר הרבה שדווקא פה, באילו מה זה, מאיר הסויבים. זה בעצם, בחסידס מוסבר הרי, מוסבר כפי שדיברנו שבגן עדן מאיר הדרגה של ממלא כל עולמין, כי בעצם עניינו של גן עדן, מכיוון כפי שאמרנו ישיבה של מיילו, עניינו זה הסוגס אלוקות, השגת אלוקות זה רק דבר שהוא בר השגה. אם זה לא דרגה שהיא ברת השגה, אז זה לא גן עדן, זה גיהינום. אתה בא, יושיבו, נגיד אני תרום $1,000,000, יושיבו אותי באיזה סיום השס עם ראשי ישיבות מסביב, בסדר, אוקיי, כבוד זה 5 דקות. אבל אחרי זה מתחיל לדבר אחד עם השני, גמרות ועניינים, ואני יושב, אוהו, כן, אני יודע, אז אני יודע, מחליף פורו בחמיר, ואני אומר, כן, גם לי היה פעם חמור, ו... בסדר, נו, וכולם מאוד, אתה יודע, ואני נתתי את כל הכסף פה לעסק הזה, כן? יש מי אפשר, ובהתחלה הם מכבדים אותי, אבל אחרי זה... שמרחינם, כן. זה לא, זה קשור עם שמות רק. זה בדיחה שרק עם שם יכולה ללכת. אז... אז זה גן עדן. כל עניינו זה אור מדיד שנמדד. אור בר מדידה שנמדד. זה לא... ולכן באמת כתוב, יש את הלשון הזאת, בחסידות רואים כאילו, יש מקומות כתוב ככה, שאילו מה זה, כי אמרתי אילו חסד יבונה. עולם הזה זה חסד. עולמות עליונים, מה זה? זה מה רב תופך אשר צפנת ליראיך, זה מבחינה ססטורי, כן? אז עולם הזה זה חסד ועולמות עליונים גבורה. יש מקומות בחסידות שכתוב שעולם הזה זה גבורה, עולמות עליונים זה חסד. זה מובן. מה זה חסד, מה זה גבורה? חסד זה איסגלוס, זה התגלות. גבורה זה אלם וסתר, עולם הזה זה אלם וסתר של אלוקות, ועולמות עליונים זה חסד, זה התגלות אלוקות, אלא מה? נקודה היא, כפי שאמר, מכיוון שגן עדן עניינו זה הסוגה, אבון והסוגה, אז מכיוון שכך, מה שמיר שם זה אור מדיד, ולא רק מדיד, אלא שהוא גם בר, לא רק שהוא בר מדידה, אלא שהוא נמדד בפועל. לא רק מדיד, אלא מדוד, כי אתה צריך למדוד לכל אחד את הכמות שלו. איזה אור זה? האור מדיד. האור מדיד זה אור ממלא. זה אור שמלכתחילה הוא נלקח בשביל... אז ממילא, הווייתו של עולם הבא, סליחה, לא של עולם הבא, של גן עדן, הווייתו של גן עדן, זה בגבורה. זה אור מדיד, זה אור הממלא, שזה נקרא גבורות וצמצומים. ואחרי זה יש גם בפועל צמצומים. אבל מה התוצאה? התוצאה זה גילוי אלוקות. התוצאה היא גילוי אלוקות, מכיוון שיש שם התגלות של אלוקות. ואילו העולם הזה, העולם הזה הוא לא יומרני. אין... פה אין יומרה של השגת המהות של הדברים. דברים אינפורמטיביים יש לנו. זה המדיד, לא? אה? זה לא מדיד העולם הזה? בטח, תכף, תכף. טוב, ניגע בזה עוד שנייה, בסדר. אבל בעולם הזה, מצד האור האלוקי, אנחנו פה נמצאים בחשיכה מוחלטת. אין?
חוי שחקוף, אין מאיתנו יודע עד מה. הכל בבחינת חשיכה. ולכן, בעולם הזה, מה שמאיר, מאיר דרגת הסובב. עכשיו, מה הפירוש? נגיד, אתה, יש לך פרוז'קטור רב עוצמה, שהוא אפילו כשאתה עם עיניים עצומות, אתה מסונבר. לא, זה יכול, זה ברור. אתם יודעים, שאנחנו שוכבים מול השמש, ומישהו עובר, אנחנו רואים את זה בעצם. בסדר, לא רואים את הפרוטים. עכשיו, יש לך, נגיד, פרוז'קטור כזה רב עוצמה, שגם עם העיניים, גם עם העיניים סגורות, אתה גם מסתנבר. מי יכול להיות בכזה פרוז'קטור? רק עיוור. עיוור יכול להיות זהו, יכול. מה הוא יעשה עם זה? זו שאלה אחרת, כן? אבל עיוור, רק הוא יכול להיות בזה. מדוע? מכיוון שהוא לא יומרני, אין לו את היומרה הזאת לקלוט את האור, אז לכן דווקא הוא יכול להיות במציאות הזאת. ועל דרך זה, בעולם הזה מאיר דרגת אור, מאירה דרגת אור הסובב. עכשיו בוא נתייחס למה שאתה אמרת. רגע, מה? ובגן עדן אין אור הסובב? איך אפשר להגיד שאין אור הסובב בגן עדן? אם הוא לא שם, אז הוא לא סובב. הוא צריך להיות בכל דבר. ובעולם הזה אין אור הממלא? ודאי שיש אור הממלא. וחייבים להגיד גם כן את זה, אז איך כתוב ככה? רגע, אז רק לסיים את הנקודה מה שאמרתי מקודם, זאת, אני הבאתי כאילו, לפעמים בחסידס כתוב ככה, לפעמים בחסידס כתוב ככה, אבל ההבדל הוא, האם אתה הולך לפי איך זה נהיה, או לפי התוצאה? אם אתה הולך לפי איך זה נהיה, אז עולמות עליונים זה גבורה, כי הווייתם גבורה. ועולם הזה הוא חסד, זה התגלות של אור הסובב. ואם אתה אומר, אם אתה הולך לפי התוצאה, לפי מה שניכר, מה שזה, אז עולמות עליונים הם מבחינת חסד, ועולם הזה מבחינת גבורה, ואין סתירה בין הדברים. עכשיו בואו נחזור עוד פעם למה שאמרנו. ודאי שבעולם הזה יש ממלא. הלא כל ההבדל בין הנייר לבין העץ, לבין הפלסטיק, לבין אדום לבין צהוב, לבין שמן לבין רזה, הכל זה ממלא, כן? שבייחוד שמן ורזה, כן? כמה הוא יתמלא, כן? אור הממלא. עכשיו, אז ודאי שיש הבדל, אבל מצד הממלא שלו, הוא בנוי בצורה כזאת שהוא לא יקלוט והוא יהיה בטמטום מוחלט לגבי אור אלוקי. זאת ההתניה מצד הממלא שלו. האור הממלא הולך והוא יורד ויורד ויורד ויורד. ולכל מקום הוא נותן את האופי שלו. לכל עולם הוא נותן את האופי שלו. הצילס זה כזה הצילס בגלל שהווייתו ומציאותו היא מאור כזה שנותן בו את האופי הזה. מה שאין כן בעולם הזה, אז זה מגיע כאילו, בכתב האריזל, אז את הווב כותבים ככה. כולנו פה סופרים ככה, ניסינו, כן? אז הווב היא הולכת בצורה כזאת. מה הפירוש? זה על דרך כמי, כפי שהאור הממלא הולך. שזה הולך ונמשך וניצר ומוצר וניצר, עד שזה נהיה נקודה. מצד האור הממלא, ככה בנייננו להיות מטומטמים, בנייננו להיות עיוורים. ועכשיו, האור הסובב, ודאי שיש בכל מקום, אבל נגיד ככה, נגיד מישהו בא לרופא, והרופא אומר לו, חסר לך המון ברזל. ממש זה נורא, אנחנו קצת, מה הוא עושה? הוא הולך לטמבוריה, קונה שם קילו מסמרים, תוכן אותם, ומערבב אותם עם הלבן. אז זה לא יעזור לו, כן? למה? כי הברזל לא זמין. הברזל הוא לא זמין שם. הוא צריך ברזל זמין. לאכול הרבה חומוס, סרפד, ויש את הסיפור. יש סיפורים הבעל שם טוב עם התפוח, עם המסמר, לא? זה לקשר את שני העניינים, כן? אתה לא מכיר שמישהו, שהבעל שם טוב אמר לו
לקחת את המסמר, לדחוף אותו לתפוח, להשאיר את זה לילה ולאכול את זה. טוב, אני לא יודע, אולי זה, אולי זה היה מישהו על, על איזה דוקטור טבעוני, אני לא יודע. כל פנים, אז זה צריך להיות זמין. בעולם הזה, הסויבב הוא זמין. הוא זמין. למה הזמינות שלו? הזמינות שלו זה לצורך עניין של אבידוס הבירורים. למה לאבידוס הבירורים צריך סויבב? אז לא, לא, לא עכשיו. אנחנו עכשיו לא יעזור כלום, אנחנו מסיימים את את האות הזאת. אז הוא אומר ככה, הרי זה מהות אחד, והגילוי דעולם הבא, שהוא בעולם הזה, עולם הבא שאמרנו שהוא בעולם הזה, הוא בגשמיס, לא גן עדן, יש לו כבר ופלה כזאת, עולם הזה, גן עדן, עולם הזה. זה, יהיה דווקא לנשמות בגופים משום דנאות, סופן, דווקא, דסוף נעשה, עלה במחשבה תחילה. כן, בעצם, מי ההתחלה? מי רומא מיילס? מלפני הכל. עוד בסובב של הסובב, אז משם מתחיל המחשבה על זה שיהיה עולם הזה, שפה יהיה הכל, ופה יתנקז הכל, ככה, הקרטר של כל העולמות. זה מה זה קרטר? באוטו. הכל מתנקז לפה ונאסף, נאסף למטה. סוף מעשה עלה במחשבה תחילה, תכלית הכוונה ומציאות, היש יהיה ביטול, ודווקא פה מציאות כזאת, ודווקא פה ניתן הכוח, ניתן הדרגה של הסובב, ועל כן היש הגשמי, יש לו שייכות לבחינה לסובב כל עולמין. דווקא מצד הטמטומת וחוסר היומרניות, דווקא מצד זה יש לו את, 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 את הקשר. וכמו שכתוב במקום אחר בביאור, די יביאו לבוש מלכות, כן, בתירוער, ולכן הגילוי לעתיד יהיה דווקא למטה לנשמות בגופים, ועד רבה, עיקר הגילוי יהיה לגוף, והנשמה תקבל על ידי הגוף. ואין מה שכתוב באור, בדמוקרטיה, לתולדות נוח, יש למד זין. כן, אני חושב שסיימנו עוד, נכון? יופי, ברוך השם. זהו, יום נפלא ונעים. ברוכים תהיו.